Uh, פסקה ג' כשבעצם uh, מה שנדרש מאיתנו זה לראות כל פרט כחלק מנשמה, בסדר? וזה כשאנחנו פוגשים בן אדם, אז uh, השאלה הגדולה זה האם אנחנו כל הזמן שמים לב שיש יש, יש דבר גדול כזה שהוא הרבה יותר מאשר הפרט הקטן הזה וזה הכוונה ודן את כל האדם לכף זכות מה זה ודן את כל אדם על כסחות, שכשאתה רואה את האדם באופן פרטי, ההוא איחר לפגישה, אתה מיד כועס על המתעטבן עליו. כשעכשיו אתה מסתכל עליו באופן כללי, אתה רואה, הוא בן אדם טוב, וערכי, ואכפתי, וקרה משהו, ולא יודע, אולי, אפילו באשמתו, בסדר? אפילו אם זה באמת באשמתו, אבל זה מקבל הקשר אחר. זה לא שאתה אומר, זה לא שאתה מתעלם מהחיסרון, אתה יודע מה הוא עשה, וזה באמת לא בסדר, זה לא בסדר שהוא איחר. אבל כש... ודן את כל האדם לכף זכות, כשאתה רואה את המבנה הכללי, אז פתאום זה מקבל טעם הרבה יותר מתוק, והרבה יותר עדין, אתה יכול... ככה מלמדים זכות. גם על התורה צריך ללמד זכות. מה הכוונה ללמד זכות? לראות את הזכות. זכות, זכות, בסדר? את הצד הזך והיפה והטהור של התורה. כלומר, כשניגשים עם כל סוגיה, צריך לראות את המבנה הכללי שלה. את העובדה שהיא חלק מנשמה ענקית, עצומה וגדולה. בסדר? כלומר, עכשיו אנחנו עוסקים בכשרות שופר, אייל, איך גופו, איך שמו, דנים בזה. כל הדבר, הדיון הזה, שהוא דיון פרטני, תדר, במצווה מאוד מסוימת, כל הדיון הזה, הוא בעצם מתחיל מהקמת ממלכת כהנים וגוי קדוש, לתקן עולם במלכות שדי, זה מה שאנחנו עושים. ובתוך המבנה הגדול הזה, הולכים ומתפרטים ומתפרטים ומתפרטים, עד שבסוף מגיעים לפרט הזה של כשרות שופר, וההכשר שבגוף, ההכשר שבשם, ועד... אבל, אבל כל הזמן להחזיק את המבנה הכללי, כשאתה מחזיק את המבנה הכללי, זה מרים את המבט. אתה בעצם רואה את כל היופי ואת, ה, ואת התוהר של, ה, ה, של התורה. והכוונה, זה מה שמעורר את האהבה, בסדר? אהבה ונדבה, זה מה שהרב דתן מדבר כאן. זה מעורר את האהבה כי, כי בעצם כמו שלימוד זכות מעורר את האהבה, אתה, אתה אוהב את הבן אדם עכשיו יותר, אתה גן למרות שהוא איחר, אתה בכל זאת חבר שלו ואתה לא שרף את כל הגשרים, ככה, ככה גם פה. שגם כשאנחנו נכנסים לפרטי פרטי הפרטים של התורה, זה רק מעורר בנו עוד אהבה, שאנחנו רואים את המבנה הגדול, את הנשמה העצומה, את הדבר העצום והגדול הזה שנקרא תורה, ואנחנו גם ככה זוכים למשהו מזה. זה הכוונה של והיה להם דבר השם צו לצו, קו לקו. ש, שבעצם ברגע שאתה רואה את דבר השם כעוד משהו, זהר פה, זהר שם, עוד איזה משהו קטן פה, עוד איזה וורט שם, עוד איזה, ואתה לא רואה את המכלול העצום. את העובדה שהתורה באה להפוך את העולם לעולם טוב יותר, זה מה שהתורה עושה. ועכשיו בכל פרט, זה מה שבעצם בעצם בא לבטא. כשאתה לא רואה את המבנה הכללי, קשה להתחבר לאהבת התורה. ואז הרבה מאוד של דברים שלא לשם שמיים נכנסים לתוך לימוד תורה. אבל אם אתה רואה כל הזמן את המטרה הזאת, את המגמה הזאת, לפני שאני נכנס לבית מדרש, מה אני בעצם רוצה? אני בא להתחבר למגמת ה... המגמה לתקן את העולם כולו, זה בעצם מה שאני עושה, בסדר? עכשיו זה המנוע שבזה הוא מתעסק, ברגע שאתה מכוון לזה, אני באמת ללמוד תורה על כל הפרטים השונים שלה, מקבל את, ה, את הטעם המתוק שלו, הדין, ה, הזך, היפה, הטהור שלו, בגלל שאתה מבין את המבנה הכללי. כולם, <חל> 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 <חל>